מה הוא קורא מתאבל ירושלים, זוכה ורואה בשמחתה. מאמרו של רבש. אז נקרא, חז"ל אמרו, כל המתאבל על ירושלים, זוכה ורואה בשמחתה. הנה בפשטות קשה להבין, בטח שהיה הרבה צדיקים שהיו מתאבלים על ירושלים. והלא ירושלים עדיין לא נבנה, ואיך הם זכו לראות ירושלים בשמחתה. בטח על דרך הפשט יש על זה תירוצים, ויש לפרש זה על דרך עבודה. ידוע שמלכות נקראת ירושלים. לכן כשאנו אומרים חורבן ירושלים, הפירוש יהיה על בית המקדש שנחרבה. היינו, שזה נקרא שכינתה באפרה או שכינתה בגלותה. כלומר, זה שהאדם צריך לקבל על עצמו עול מלכות שמיים, ולהאמין שהקדוש ברוך הוא הוא מנהיג את העולם בהשגחה של בחינת טוב ומיטיב, היות שזה נסתר מהאדם. מלכות היא המשפעת לנשמות ולביאה, שכל השפעות שבאות מלמעלה להנבראים, הן בחינת מלכות. נמצא לפי זה, שהמלכות אינה מכובדת אצל הנבראים, בגלל שלא רואים את חשיבותה, מה שהיא משפעת אלינו. בזה נקרא ירושלים בחורבנה. היינו כלומר, במקום שהיא הייתה צריכה להשפיע טוב והעונג להנבראים, שכולם יראו את מעלתה, רואים שהכל אצלה חרב, ואין לה מה לתת. כמו שנאמר, וזה לשונו, ואת אבלי ירושלים, ואת העיר אבלה, האבלה והחרבה והבזויה והשוממה. היינו, שהכל חרב ונחרב, שזה נקרא שכינתה באפרה. לכן, בזמן שהאדם צריך לקבל עול מלכות שמיים, יש התנגדות גדולה מצד הגוף. לכן, אם האדם מתגבר ומקבל על עצמו עול מלכות, אף על פי שלא רואה שום חשיבות. והוא מתאבל על זה, מדוע הוא כך? היינו, למה כל כך נסתר מאיתנו את חשיבותה של ירושלים? הוא מתפלל על זה, מדוע אין חשיבות למלכות? הוא מבקש מהשם שיקים את ירושלים מעפר הזה, שהיא נמצאת בה, ובשיעור שהאדם מצטער על חורבנה, הוא זוכה שהקדוש ברוך הוא ישמע את תפילתו. והאדם זוכה לראות אותה בשמחתה, היינו שהיא כן משפיע לו טוב העונג. נמצא שהפירוש יהיה אותו אדם המצטער ומתאבל על ירושלים, מדוע היא שכינתה באפרה, האדם הזה הוא הזוכה לראות בשמחתה, כי אין אור בלי כלי. בהיות שיש לו הכלי, היינו החיסרון, מדוע ששכין תהי באפרה, מצטער על זה, לכן הוא זוכה ורואה בנחמת ירושלים. ובהאמור יש לפרש מה שכתוב, ידע שור קונהו, וחמור אבוס בעליו. ישראל לא ידע, עמי לא התבונן. ויש להבין מהו ההבדל בין שור לחמור בעבודה, וכמו כן, מהו ההבדל בין ישראל לעמי בעבודה. אבי ומורי זצל אמר, ההבדל בין שור לחמור הוא ששור נקרא בחינת מוחה, שהיא בחינת אמונה למעלה מהדעת, וזהו ידע שור קונהו. וחמור הוא בחינת ליבה, היינו הרצון לקבל, שזהו וחמור אבוס בעליו. ולפי זה יש כאן להבחין בית בחינות. א', אלו שעובדים בשביל שכר, היינו שמקיימים תורה ומצוות הוא בכדי לקבל שכר. נמצא עיקר שאלתם היא כמה שכר אני אקבל ומה יהיה השכר אם הוא כדאיות לתת עבור השכר הזה את היגיעה בתורה ומצוות. ב. אלו שרוצים לעבוד בעל מנת להשפיע מטעם, כמו שכתוב בזוהר הקדוש, בגין דאיהו רב ושליט. זאת אומרת, שעובד רק מטעם גדלות השם. היינו שיש לו זכייה גדולה, שהוא משמש מלך גדול. נמצא באלו שעובדים בעל מנת להשפיע, הם כבר צריכים לדעת את מי הם עובדים. היינו, אם הוא באמת מלך גדול וחשוב, שכדאי לעבוד בשבילו. אולם, בזמן שמתחילים לעבוד בעל מנת להשפיע, וכל הסיבה שיש להם כוח לעבודה, היא מטעם חשיבות הבורא, אז מתחילה העבודה להיות בבחינת שכינתה באפרה. כלומר, במקום שהרוחניות היינו, לעבוד לתועלת השם, היה צריך להיות כל פעם יותר חשוב, באות לאדם מחשבות כאלו שמראות להפך. ואדם, במקום שהוא היה צריך ללכת כל פעם קדימה ולעבוד ביותר שמחה, היות שהוא משמש מלך גדול וחשוב, בא לו ציורים בלתי חשובים. היינו שהוא לא מרגיש את גדלותו יתברך. בזה גורם לו ירידות כל פעם. זאת אומרת, אפילו שהוא מתגבר על הירידות, מכל מקום, לא תמיד הוא יכול להחזיק מעמד ולהילחם עם המחשבות האלו. ומה המחשבות מראים לו? בחינת שכינתה באפרה. זה שהוא רוצה לעבוד בשמחה, בזה שהוא משמש מלך גדול וחשוב, שזה צריך להביא לו שמחה. הוא מרגיש ממש להפך, היינו בחינת דחייה, כלומר כאילו דוחים אותו מעבודה. וזה נקרא שכינתה באפרה, זה שהוא מרגיש עתה כאילו דוחים אותו החוצה. כלומר, שהוא מרגיש בעת שהוא רוצה לקבל על עצמו עול מלכות שמיים, באות לו אז השאלות של פרעה, ששאל מי השם אשר אשמע בקולו. וזה נקרא שהמלכות, היינו השכינה, היא בגלות אצל פרעה מלך מצרים, שהם מראים את שפלות של המלכות שמיים. ואז אין לאדם רק לבקש שיבנה את המלכות. היינו שהמלכות לא תישאר בהצורה של שפלות. שמהשפלות הזו אין האדם יכול לקבל שמחה בזמן שהוא רואה שאין לה שום חשיבות. וזה נקרא שהאדם צריך להתפלל על חורבן בית המקדש. כלומר, מדוע כל העולם לא יכולים לראות את קבלת מלכות שמיים לדבר טוב? היינו, לעבוד לתועלת השם שתהיה בכבוד. היינו, שתהיה עבודה מכובדת. ולכן, כשאדם יתפלל על גלות השכינה, אל יתפלל רק על מה שרק אצלו היא באפרה. אלא האדם צריך להתפלל, מדוע היא כל כך בשפלות אצל כל העולם, בשיעור שכל העולם לא חושבים בכלל על רוחניות. והוא מתפלל עבור כל העולם, כמו שאנו מתפללים, ובני ירושלים במהרה בימינו. שזה יהיה לכבוד לכל העולם. כמו שנאמר בתפילת ראש השנה, מלוך על כל העולם כולו בכבודיך. והיות שאין הכלל מרגיש את החיסרון, איך הם יכולים להתפלל? אלא האדם הזה, שהוא זכה להשיג על כל פנים בחינת חיסרון, היינו שהוא השיג את הגלות, לכן הוא יכול לבקש על גאולה. מה שאין כן אלו אנשים שהם לא מרגישים שיש גלות, איך הם יכולים לבקש שיוציאם מהגלות? נמצא, זה שהאדם מרגיש שהוא נמצא בגלות, כבר נקרא עלייה בדרגה, ועליו מוטל לבקש מילוי עבור הכלל כולו. וזהו כנ"ל כל המתאבל על ירושלים זוכה ורואה בשמחתה. כלומר, זה שהוא מרגיש את גלות השכינה ומתאבל, הוא, הוא זוכה ורואה בשמחתה. היות שמבחינת הכלים, רק לא יש הכלים המוכשרים לגאולה. כי עניין כלים פירושו חיסרון למילוי. לכן כשהוא מתאבל בזה שהוא מרגיש איך שהשכינה הוא בגלות, שלא רואים את גדלותה, אלא מי שרוצה לקבל עליו מלכות שמיים מטעם בגין דאיהו רב ושליט, בא לו מחשבות וציורים שהמחשבות האלו דוחים אותו לחוץ מקדושה. ורק על ידי התגברות וכפייה למעלה מהדעת, הוא יכול להחזיק מעמד. וכל פעם כשהוא רוצה להאמין שהשגחתו יתברך, היא בבחינת טוב ומיטיב, באות לו מחשבות שמדברות לשון הרע על השם. וכואב לו, מדוע הוא מוכרח לשמוע לשון הרע? והוא מאמין שזהו רק מטעם שהאומות העולם שולטים על הקדושה. היינו שיש הסתרה, שמי שרוצה להיכנס לעבוד עבודת הקודש, אז הסטרא אחרא מסתירה את החשיבות של הקדושה. נמצא שדווקא האדם המתאבל, הוא זקוק לרחמי שמיים. שתהיה יכולת בידו להתגבר על הרע שבו, והוא מתאבל ובוכה שהשם יעזור לו. אבל בטח הוא צריך להתפלל עבור כל הכלל, אחרת זה נקרא שהוא מתפלל רק לתועלת עצמו. כלומר, שרק הוא יצא מהגלות. ואם באמת האדם מבקש לתועלת השם, שיהיה כבוד שמיים מגולה בעולם, איך הוא מבקש רק עבור עצמו? לכן האדם צריך לבקש שיתגלה כבוד שמיים על כל העולם. וזה כמו שאמרו חז"ל, כל המבקש רחמים על חברו, והוא צריך לאותו דבר, הוא נענה תחילה. ובבחינת עבודה יש להבין אם האדם מבקש רחמים על חברו הוא נענה תחילה נראה זה כאילו מה שהוא מבקש רחמים אין זה מטעם שיש לו עניין לעורר רחמים על חברו אלא זהו כמו רמאות היות שחז"ל אמרו שהוא נענה תחילה לכן הוא מבקש רחמים על חברו ועוד יותר מזה יש להבין, מדוע הוא נענה תחילה? האם משמיים לא יכולים לתת להם שיקבלו את עניית התפילה שניהם ביחד? אלא מוכרח להיות כאילו זה אחר זה, ולא שניהם ביחד. ויש להבין, מה יש בזה שהוא נענה תחילה? אלא כנ"ל זה שהאדם מבקש רחמים על חברו בעניין עבודה, יש לפרש, כשהאדם מתחיל ללכת על דרך שיגיע על ידי הקיום בתורה ומצוות לדבקות השם, הנקרא שכל מעשיו יהיו לשם שמיים ולא לתועלת עצמו, אז הזמן שהגוף מתחיל להתנגד לעבודה זו. מביא לו מחשבות, איך שהעבודה זו אינה בשבילו, מטעם שהיות שטבע הגוף הוא לתועלת עצמו, והוא רוצה לעבוד עתה לתועלת השם, לכן הגוף, הנקרא רצון לקבל, מראה לו תמיד שאינו כדאי לעבוד לתועלת השם. והיות בלי תענוג, אין האדם יכול לעשות שום תנועה, שכך הוא הטבע של הבריאה, וזה נובע מטעם שרצונו להיטיב לנבריו, שזהו סיבת הבריאה, לכן אם אין לאדם תענוג מהעבודה, הוא לא יכול לעבוד. לכן, כל מה שהאדם עושה הוא רק בכדי לענות. היינו, שהוא מקבל תמורה עבור היגיעה שהוא נותן. לכן, בשלו לשמה, היינו, כשהאדם מאמין בשכר ועונש, יש חומרי דלק לאדם בזמן עבודה. היות שהוא מסתכל על השכר, מה שהוא יקבל אחר כך. מה שאין כן, כשהאדם עובד בכדי להשפיע, היינו שלא רוצה לקבל שום תמורה עבור היגיעה, איך הוא יכול לעבוד בלי הנאה? ועל זה אומר הזוהר הקדוש שצריכים לעבוד מסיבת שהבורא הוא רב ושליט, שפירושו מטעם גדלות השם. היות שאנו רואים מה שנמצא בהטבע שיש הנאה להקטן בזמן שהוא משמש להגדול. כי מדרך העולם הוא שיש באדם כוח לשמש אדם חשוב. ובפרט לשמש מלך גדול, יש לאדם תענוג גדול. ועל זה אין האדם צריך לעבודה, אלא זה נמצא בטבע הבריאה. אלא על מה יש לאדם לעבוד, שיהיה הידיעה וההרגשה שהוא אדם חשוב, אז כבר האדם מסוגל לשמש אותו. לכן, דווקא בזמן שהאדם רוצה לעבוד מטעם גדלות השם, אז באות לו מחשבות רעות, שלא נותנים לו להרגיש את גדלות השם, אלא ממש מראים לו להפך. ובאמת הסתרה זו שולטת על הכלל כולו. אלא אצל אלו אנשים שלא עובדים מטעם גדלות השם, אין להגוף צורך להסתיר ממנו את גדלות השם. וזהו מטעם שכל עוד שלא נותנים הסיבה להעבודה מטעם גדלות השם, הגוף לא עובד בחינם. היות שהוא מסתכל על השכר, ולא על הנותן השכר. נמצא לפי זה, דווקא אצל אנשים שרוצים לעבוד רק מטעם גדלות השם, אז יש התנגדות, ומכסים ומסתירים אומות העולם על בחינת ישראל שבאדם. וממילא, אצל מי נמצא עיקר לשון הרע על גדלות השם, דווקא באלו אנשים שהם רוצים להגיע לדבקות השם. ואלו אנשים שמרגישים את בחינה זו, הנקראת שכינתה באפרה, להם יש צורך לבקש מהשם, שיוציא אותה מהגלות, שהיא נמצאת בין העמים. היינו, שהעמים שולטים עליה, שמסתירים את גדלותה וחשיבותה של השכינה הקדושה. לכן, אלו אנשים שמרגישים ששכינתה באפרה צריכים להתפלל על כבוד שמיים שיתגלה לכל העולם. אלא שלא כל העולם צריכים לזה, היינו לאוקמה שכינתה מאפרה. לכן, הוא נענה תחילה, מטעם שהוא צריך לאותו דבר. אולם אחר כך, מביא זה גם הגילוי לכל הדור. אולם כל זמן שאין להם הכלים המוכשרים לזה, לא יכול להיות אצלם כל כך בגלוי. וזהו על דרך שאמרו חז"ל, עשה מצווה אחת, אשריו שהכריע את עצמו ואת העולם כולו לכף זכות. לכן, רק האדם הזה, שהוא מרגיש את ההסתרה על הרוחניות, היינו על הרצון להשפיע מטעם גדלות השם, לכן מוטל עליו לבקש רחמים על הדור כולו. והיות שהוא צריך לאותו דבר, לכן הוא נענה תחילה. לכן עליו נאמר, כל המתאבל על ירושלים זוכה ורואה בשמחתה. והטעם הוא כנ"ל, מפני שהוא צריך לאותו דבר ולא הכלל. לכן המבקש רחמים על חברו, לא יכולים לקבל שניהם בבת אחת את העניית התפילה, מטעם שרק הוא צריך לאותו הדבר. היינו, לישועה הזו, שהוא להרגיש את גדלותה של הקדושה, הנקראת לאוקמה שכינתה מאפרה. מה שאין כן, אלו העובדים שבבחינה האלף הנ"ל, היינו שעובדים בשביל שכר, לכן הם מסתכלים על השכר. ויש כלל, מי שנותן הוא חשוב. נמצא שזה שמאמינים שהם יקבלו שכר, שהשם ישלם שכרם, כבר הוא חשוב אצלם. מה שאין כן אלו שלא עובדים בשביל שכר, אז הם צריכים להרגיש עתה את גדלותו יתברך. ועל זה בא ההסתר, מה שמונח על הקדושה, שלא רואים את גדלותה. ועל זה ניתן לנו לבקש מהשם שהוא יסיר את ההסתר, כמו שכתוב, אל תסתר פניך ממנו. ובאמור נבין מה ששאלנו, מהו ישראל לא ידע ומהו עמי לא התבונן. כי הנה ישראל הוא אלו אנשים שעובדים על הכוונה להגיע לדבקות השם, שיזכו להגיע לדרגת ישר כל, ולא לתועלת עצמם. והם שייכים לבחינת כוונה הנקראת ידיעה. שהם צריכים להגיע לידי ידיעה ברורה שצריכים להגיע להשיג את גדלות השם. וידיעה זו באה דווקא על ידי אמונה למעלה מהדעת, כי על הדעת יש שליטת אומות העולם, שמסתירים את גדלותה של הקדושה ומשפילים את מלכות שמיים עד העפר. ודווקא על ידי התגברות באמונה למעלה מהדעת, והאדם עושה מעשיו בכפייה, בזמן שבאות לו מחשבות רעות של הסטרא אחרא, שמדברים לשון הרע, ואומרים שלא כדאי לעבוד לתועלת השם, שסיבת רצון עבודה זו, תהיה רק מטעם גדלות השם, אז אין לאדם לעשות שום דבר, רק להאמין באמונת חכמים, מה שהם אומרים לנו, שדווקא מעבודה זו, שהאדם עובד למעלה מהדעת, יש הנאה להבורא. כמו שאמר אבי ומורי זצ"ל, כי עיקר עבודה הוא, מה שהאדם נותן משהו להבורא. וזהו דווקא בזמן שהוא הולך למעלה מהדעת. פירוש שהדעת אומר לו שלא כדאי לך לעשות מעשים בעל מנת להשפיע. והאדם מתגבר ועושה למעלה מהדעת. זה נבחן שהאדם נותן משהו להבורא. מה שאין כן בזמן שהבורא נותן לו התעוררות מלמעלה אז אין לאדם לעשות שום מעשה שתהא אפשר לומר שהוא נותן משהו להבורא, משום שהאדם מתבטל אז כלפי הבורא כנר בפני אבוקה, בלי שום בחירה. אם כן, במצב הזה אין האדם נותן שום דבר מטעם שאין לו בחירה. אלא דווקא בזמן שהוא צריך ללכת למעלה מהדעת, היות שהדעת אומר אחרת, אז שייך לומר שנותן משהו להבורא. ואמר שצריכים להאמין שעבודה זו חשובה לפני הקדוש ברוך הוא יותר משאר עבודות. ואמר הנביא ידע שור קונה הוא שזה שייך לבחינת ישראל, שהם בחינת ראשי העם, כי ישראל מראה לי ראש, להם שייך ידיעה. לכן אמר ישראל לא ידע, הם לא עסקו לתת עבודה בכדי להגיע לידיעת השם, כמו שכתוב וידעת היום והשבות אל לבבך כי השם הוא אלוקים. ואמר הנביא שהם לא עסקו בזה, וגם הנביא דיבר להכלל, היינו עמך, שעבודתם הוא רק בכדי לקבל שכר, שבגלל זה הם עוסקים בתורה ומצוות, שהם לא התבוננו בעניין חמור אבוס בעליו, שעניין חמור דיברנו לאל שהיא בחינת רצון לקבל הנקרא רק אהבה עצמית. אז הנביא אמר להם, החמור, היינו, זה שמסתכל על אבוס בעליו, היינו, על השכר, לא יתבונן שהבורא נותן להם את השכר. היינו, שעל ידי התבוננות הם יקבלו אהבת השם. כדרך שיש אהבה למי שהוא נותן מתנות לאנשים. והם לא שמו לב להנותן, רק חשבו שיהיה להם שכר. נמצא שהמעשים, מה שהם עשו בגלל שכר, היו בלי אהבה ויראה. כלומר, שלא חשבו כלל על אבוס בעליו. היינו לחשוב על בעל הבית שהבורא הוא הנותן והם חתכו הן המצוות מן הנותן את התורה ומצוות שלא חשבו בעת העבודה על נותן העבודה וגם מתי שחשבו על השכר גם כן לא חשבו מי הוא הנותן את השכר. זאת אומרת שהנביא עומד ומזהיר הן לבחינת ישראל שעובדים על הכוונה לא עושים תשומת לב כמו שצריכים להגיע לדבקות בהבורא והן לאלו שעובדים רק בבחינת המעשה והכוונה שלהם היא רק בכדי לקבל שכר לא שמים לב לחשוב מיהו הנותן את השכר לכן עמי לא התבונן וממילא חסר להם אהבת השם. ובאמור יוצא, שהאדם צריך לתת חשבון לעצמו, טרם שהוא הולך להתפלל, על מה להתפלל. לכן אמר אבי ומורי זצ"ל, שיש להאדם להתפלל דבר אחד, וזה כולל הרבה דברים. והיא שהוא מבקש מהשם שייתן לו רצון לעבוד בעל מנת להשפיע ולא לתועלת עצמו. היות בכדי שיהיה לו רצון להשפיע, מוכרח הוא שתהיה לו אמונה בהשם ושיאמין בגדלות השם. אולם תפילתו, מה שהוא רוצה שהשם ייתן לו את הרצון להשפיע, שפירושו הוא שהאדם אומר להבורא, אני רוצה, בזמן שאני עוסק בתורה ומצוות, שתהיה הכוונה שיאמין שיש הנאה להבורא מהמעשים שלי. כלומר, אף על פי שהאדם לא מרגיש שום טעם והרגשה בעת היגיעה שלו, שיהיה כוח בידו לומר להגוף שלו, בזמן שהגוף טוען, הלא אתה רואה שאין לך שום טעם בלימוד התורה, וכמו כן בתפילה, אז האדם רוצה שיהיה לו הכוח לומר להגוף, היות שאני עובד רק שהשם יהנה, מה חשוב אם אני מרגיש טעם בזה או לא. אם אני הייתי עובד לתועלת עצמי, אתה צודק במה שאתה אומר לי. שאין אתה מרגיש שום טעם, מדוע אתה עובד. כדוגמת מאכל שאין האדם נהנה ממנו, אינו אוכל. אבל אני עובד לתועלת השם. אם כן, מה חשוב איזה טעם אני תואם. את זה הוא מבקש מהשם. בזה נקרא, כניעה ללא תנאי.